אז היום נלמד איך מפרקים דלתות של תנור משולב מסוג קינג, שהרבה אנשים מפרקים כי זה פשוט לפרק ואחרי זה מסתבכים להרכיב וקוראים לטכנאי. אז הסרטון הזה יחסוך לכם הרבה מאוד כסף ובלגן. לוקחים מסמרים שיש בכל בית, מסמרים פשוטים, ושמים בחור שמיועד לזה פה, מסמר אחד, מסמר שני, בצד השני נשים עוד מסמר ככה, הופ, זה הכל, בדיוק ככה, ואז מה שעושים מרימים ומושכים, ואז מנקים את זה כמה שרוצים, והמסמרים בעצם שומרים על הצירים שלא יזוזו מהמצב הזה. אחרי שמסיימים לנקות, באים באותה צורה, מכניסים את זה פנימה, באותו מקום מוציאים את המסמרים, והתנור נסגר. שיהיה לכם פסח כשר ושמח.